מבית החולים. זה לא היה פשוט, לא הרבה חשבו שיצליח להתעורר כל כך מהר ולחזור להכרה. עופר חדד ליווה אותו בדרך לתהליך השיקום הארוך שעוד מצפה לו. קצת קשה להאמין, אבל חודש אחרי פיגוע הדריסה הזה באל ערוב שבגוש עציון, יהונתן משה אהרוני, הפצוע הקשה ביותר באירוע, משתחרר היום מבית החולים הדסה עין כרם לשיקום. יהונתן, בוקר טוב. חיוך. שווה מיליונים. תן צ'אפ. גדול, גדול, גדול. נשיקה. יונתן היה מעורב בפיגוע דריסה מאוד משמעותי, אבל המצב די הידרדר ביממה הראשונה בעקבות התסחיף שומנים, וזה גרם לנזק מוחי. הנזק הזה התבטא בצלילה מדאיגה ומהירה לאובדן הכרה מוחלט ולסימני שאלה רבים בנוגע לתפקודו המוחי של יהונתן. עד לפני כמה ימים, אז הגיעה ההתאוששות הפתאומית והמפתיעה במצבו. העיניים נפקחו, הוא קם, פשוט קם, התיישב וניסה להתחיל ללכת בעצמו. היום כבר נפרד בקול חלוש ובחיוך גדול מהצוות הרפואי שטיפל בו. תודה רבה. תודה. אני מצפה שעוד כמה ימים הוא יוכל ללכת, הוא יוכל לדבר ויחזור לתפקד בצורה מלאה. מרגש לראות אותו ככה יוצא מפה. בסביבות השעה 8:30 מגיעים הפרמדיקים שיקחו את יהונתן לתל השומר. עוד קודם לכן מבקשים הוריו, רוני ויקרה, לעצור במחלקת טיפול נמרץ, להיפרד ולהודות לצוות הרפואי שנלחם על חייו. שלום, מה שלומך? איך אתה מרגיש? בסדר? יופי. יופי, הוא מדבר, אני יודע. ועכשיו יש לי עוד בקשה. אני רוצה לרקוד בחתונה שלך. הוא עדיין מתקשה בדיבור ובהליכה, אבל המבט הערני והתגובות הכמעט מיידיות למתרחש סביבו מעודדים מאוד את הצוות הרפואי. הרופאה שקלטה אותך בערב הראשון. אני לא הייתי היחידה, היו פה עוד אחיות. בסדר, אני קיבלתי אותו בהכרה מלאה בטראומה יחד עם עוד 2 רופאים. ובבוקר כשהוא הידרדר, כל הזמן היה לי בראש את איך הוא היה כל הלילה בהכרה מלאה. וההידרדרות בבוקר גמרה את ההורים שלו, ואני מודה שגם קצת אותנו כצוות. ולראות אותו עכשיו ככה, כשאמרו לי שאתמול הוא היה פה עומד ומדבר, זה הדבר הכי יפה בעולם. מיום ליום רואה את ההתפתחות של הדברים. לפתע אתה רואה את המבט המרוכז, תגובה אפילו של מבט לאיזה בדיחה שנאמרת בחדר, מענה לאיזשהו צורך שאנחנו שואלים אותו לצרכים האישיים שלו. מקווים בעזרת השם שבתל השומר ימשיכו את התהליך שנעשה פה. עבור יהונתן המסע השיקומי הזה רק מתחיל היום. צעד אחר צעד, מילה אחר מילה, כאילו זה עתה נולד. הוריו נרגשים מכל חיוך, מכל מחווה קטנה. מתפללים לראות את הילד שלהם נלחם כמו חייל, להחזיר את הגלגל לאחור, אל מה שהיה ואל מי שהיה, לפני שהמחבל סטה בחדות מהכביש ודהר לעברו ולעבר חבריו. לא בריא לעשן